טוב, אנחנו פעם קודמת סיימנו את השרים, את הצמרת הביטחונית, מדינית ביטחונית של שלמה, בסדר? ואנחנו עוברים עכשיו לנציבים. אנחנו ראינו שהיה אחד מהבעלי תפקידים בפסוקי, במלכים א', פרק ד' פסוקי, ועזריהו בן נתן על הניצבים, ודיברנו קצת על הניצבים האלה, ועכשיו יש לנו פירוט מי זה הניצבים האלה. אז בואו רגע רק נקרא, פסוק ז', ולשלמה 12 ניצבים על כל ישראל. אנחנו במלכים א' פרק ד' פסוק ז', ולשלמה 12 ניצבים על כל ישראל, וחלקלו את המלך ואת ביתו חודש בשנה, יהיה על האחד לחלקל. ואלה שמותם בן חור בהר אפרים, בן דקר במקץ ובשלבים ובית שמש, ואילון בית חנן, בן חסד בערובות, לא סוחו, וכל ארץ חפר בן אבינדב, כל נפת דור, תפת בת שלמה הייתה לו לאישה, בענה בן החילוד תענך ומגידו, וכל בית שאן אשר אצל צרטנה, מתחת לישראל ומבית שאן עד אבל מחולה, עד מעבר ליוקמעם, בן גבר ברמות גלעד, לא חובות יאיר בן מנשה אשר בגלעד, לא חבל ארגוב אשר בבשן, 60 ערים גדולות חומה וברח נחושת, אחי נדב בן עידו מחניים האחימץ בן נפתלי, גם הוא לקח את בוסמת בת שלמה לאישה, בענה בן חושי באשר ובעלות, יושפת בן פרוח ביששכר, שמעון בן אלה בבנימין, גבר בן אורי בארץ גלעד, ארץ סיחון מלך האמורי ואוג מלך הבשן, ונציב אחד אשר בארץ. מעניין? לא. זה הבעיה כשיש לנו לפעמים רשימות כאלה בתנ"ך, ויש לנו רשימות כאלה בתנ"ך. בדברי הימים, מי שיגיע הפעם לדברי הימים, אז הוא יגלה שבתחילת דברי הימים יש מלא מלא רשימות כאלה, וזה משעמם. באמת זה משעמם, לא? זה פרקים כאלה שבא לך, יאללה, אם נגיד מי שעושה את התנ"ך היומי הזה, בא רק להגיע ויאללה להריץ אותם, טוב, זה לא מעניין, אין פה... בשביל מה סיפרו לנו את זה? זה כנראה מישהו התבלבל והכניס לנו את זה לתנ"ך, לא? לא ככה. לא, באמת, זה... לא, זה, כמובן זה בתנ"ך וזה, לא מתכוון. זה בתנ"ך וזה חשוב, אבל אנחנו אף פעם לא מבינים מה רוצים מאיתנו, למה הכניסו לנו את הרשימות האלה, זה אנשים שכבר לא קיימים, לא כתוב כמעט מה הם עושים, שיגידו, שלמה היה 12 ניצבים, סבבה. אפשר להגיד את השמות שלהם, מה כל אחד שלט. אז תדעו שכשיש רשימות משעממות בתנ"ך, זה הזמן לחשוב למה זה לא משעמם. בסדר? כי עם ריבונו של עולם, וזה מה שצריך להנחות בלימוד תנ"ך, עם ריבונו של עולם החליט להכניס לנו את זה לתנ"ך, אז כנראה שזה לא משעמם, וכנראה שיש לזה משמעות לדורות, וגם לדור שלנו, אלא שצריך לעשות עבודה ולנסות לחשוב. בסדר? אני אגיד לכם כבר מראש, הרבה פעמים תנסו לחפש בפרשנים, לא תמצאו תשועה. פרשנים תמצאו תשועה בהרבה הרבה דברים אחרים, בדברים האלה לא תמיד תמצאו תשועה. זה, וצריך לפתוח את הראש, זה ישאירו לנו מקום להתגדל בו, להתגדר בו. וטיפה לנסות לחשוב, אז אפשר אפילו רשי, מי שעומד רשי, שתיים מקרא ואחד תרגום, אנחנו עכשיו חומש במדבר, היה את כל תחילת החומש, היה שם כל הרשימות, כל המין, ככה וככה בשבט הזה, ככה וככה, רשי לא מדבר, תשימו לב, רשי כאילו דום שתיקה, רשי לא מדבר כמעט, יש פה ושם מדבר, אבל לא מדבר, כי אין כאילו, טוב, יאללה, הבנו, נתקדם, הפסוקים כתובים, סתם, לא, זה לא מה שעמד לרשי בטח בראש, אבל אין הרבה מה להרחיב, אז ממשיכים הלאה. אז נכנסים לרשימה כזאת, היא מאוד מעניינת, צריך לחשוב, בסדר? אז יחלתי לעשות זה בעצמי, אבל יצא לי לראות איזה ספר לא שדתי, אבל כשהוא עשה את הרשימה הזאת, אז אמרתי, נשתמש בו, אז רשימה יפה, גם הרשימה הקודמת הייתה משם. טוב, אז ככה, אז יש לנו 12 ניצבים, בסדר? אז פה יש לנו את השמות שלהם, פה יש את המחוזות, בסדר? אני רוצה שתתחילו לחשוב, בסדר? זה עכשיו התפקיד שלכם. בואו נעשה רק דבר דבר. מה יש לכם להגיד על הרשימה, רק אחד אחד בבקשה, מה יש לכם להגיד על הרשימה של השמות? רגע, רגע, תקראו בנחת, תסתכלו, תרוצו טיפה על השמות, ותגידו לי איזה תובנות אתם מפיקים. הכל מתחיל בבית. לא נכון, לא הכל מתחיל בבית, זה מתחיל בבית וזה לא מתחיל בבית. אבא של אחימץ לא מוזכר. מה? אבא של אחימץ לא מוזכר. אבא של אחימץ לא מוזכר. יפה, רגע, שנייה. בסדר? שמתם לב אבא של אחימץ לא מוזכר. מה כן, הלאה? בחלק האנשים לא מוזכר. אחד, בבקשה. מה? הוא, כן, ראית הכבוד מתאים. בחלק האנשים לא מוזכרים. יפה, אנשים לא מוזכרים, בסדר? תסתכלו, כל הרשימה הזאת היא לא מוזכר השם שלו, לא מוזכר השם, לא מוזכר השם, לא מוזכר השם. מוזכר השם, לא מוזכר השם, זהו, נכון? אז יש לנו פה רשימה של חמישה שבכלל לא מוזכר השמות שלהם,
אוקיי, אז אוקיי, אז עכשיו מה עוד יש לכם להגיד? יש אבא ובן. מה? 12 ו-6. 12 ו-6? יש? לא 6. 6 אמרת? בן גבר, זה גבר בן. אה, אתה אומר אותו שם. אה, שקיבלתם משהו, דיברת שזה אותו שם? זה בן גבר וזה גבר בן אורי? כן, אולי זה אבא ובן. אוקיי, בסדר. סליחה, חשבתי שהתכוונת למשהו, אבל נכון, אני מסכים. מה עוד? בעלה בן החילוד, אח שלו בן... מה? אח של בעלה בן החילוד. יפה, זוכרים את החילוד? לא מזכיר. נכון? אז בעלה בן החילוד. מה? מספר, מספר. תשע, מה? חושי ערכי אולי. אחימץ אולי הוא בן צדוק. למרות שאם הוא היה בן צדוק, אז מה היינו אומרים? לא כותבים, נכון? אולי לא צריך, כשם, כשם, מה זה מאפיין? אולי לא צריך. אוקיי, מה עוד? עוד רעיונות? מה? 6 ו-6. מה 6 ו-6? אה, לא, זה סתם מי שזה. זה כיפור, כיפור זה ארוך, אז זה הוריד שורה. זה הכל, זה מי שסרטט את זה. אם אני הייתי עושה את זה, אז הייתי מעביר את המילה הזאת לפה, ואז... יש פה חוגה מידע את זה, אז כנראה שהוא... יפה. עוד דברים? 4 ו-8 חתמים במנוס של שירות. אתה כבר קופץ. טוב, האמת היא, פה זה לא כתוב. שמתם לב? אהבתי את זה. אני מאוד שמח ששמת לב. הוא שם לב שלא, אותה רשימה שכתבו את זה, בכלל לא כתבו את הכל. כי אם תסתכלו רגע בפסוקים, אז יש לנו בפסוק י' א', אתם רואים? זה בין אבינדב. בסדר, אתם רואים? בן אבינדב כל נפה דור, אז כתבו לנו פה, בן אבינדב כל נפה דור, אבל לא כתבו לנו משהו מאוד חשוב שבתנ"ך כתוב. תפת בת שלמה הייתה לו לאישה, ואם תסתכלו רגע בפסוק תדוו, יש לנו את אחימץ בן נפתלי, בסדר? בפסוק תדוו אחימץ בן נפתלי, ומספרים גם הוא לקח את בוסמת בת שלמה לאישה. אז יש לנו פה שתי דמויות ש... משפחה. משפחולוגיה של שלמה. זה מאוד נדיר בתקופה הזאת, באמת. אתה אומר שנדיר. אני רואה פה 12 אנשים, אני רואה בתוכם שניים. מה? היה 1,000 כאלה, ומין הסתם... מה, 1,000 נשים כאילו? אחד מהילדים. רגע, אתה לא יודע אם עכשיו כבר היה לו 1,000. בסדר. זה עדיין לא כתוב, עוד לא למדנו על זה. אתה לא יודע אם כבר עכשיו היה לו 1,000. גם 100 אתה לא יודע אם היה לו. אנחנו לא יודעים. אבל נניח, בסדר, אבל יש באמת שתי דמויות של משפחולוגיה, בסדר? אז רגע, בואו נעשה סדר לפני שנקפוץ לרשימה השנייה. בואו טיפה נתאפס. אז יש לנו קבוצה של אנשים שכתוב רק את השם של אבא, לא של משפחה. אין שמות משפחה בתנ"ך. אין שמות משפחה בתנ"ך. כתוב את השם של האבא, בסדר? לא כתוב את השם. הבן אדם מאופס. לא מספרים לנו מי הבן אדם, בסדר? זאת אומרת, הייתי מצפה שאם יש רשימה בתנ"ך, שיעשו את הרשימה בצורה מסודרת. נגיד אתם החלטת, ריבונו שלנו החליט לעשות לנו רשימה, שיעשה לנו רשימה מסודרת, שיגיד את השם של הבן אדם, אוקיי, נגיד הבן של אבא שלו, אז יעבוד בצורה מסודרת ויעשה את זה לכולם. אבל ריבונו שלנו החליט לא לעשות לנו את זה בצורה כזאת. הוא החליט שחלק ככה וחלק ככה. מה אנחנו עכשיו צריכים לעשות? למה? בסדר? אז יש למישהו רעיון, למה? יש פה רגע, בואו רק נעשה איפוס. יש פה רשימה של אנשים, עוד פעם, 5 אנשים, שהשם שלהם לא מוזכר, רק מוזכר השם של אבא שלהם, בסדר? יש רשימה של אנשים שמוזכר גם השם וגם אבא, גם השם, גם אבא, שם אבא, שם אבא, שם אבא, שם אבא, ויש לנו בן אדם אחד שרק השם ולא האבא. אולי הם חשובים בזכות עצמם. יפה, יפה מאוד. מי חשוב בפני עצמו? אחימץ. אחימץ, יפה מאוד. אתה אומר לנו אחימץ, אני אהבתי את זה, גם לי נראה שזה הכיוון. עוד פעם, שאחימץ הוא בפני עצמו. יש אנשים שהם בפני עצמם. אתם מכירים את תסמונת, אני לא יודע, אני לא מכיר פה כל אחד זה את האבות, אבל תסמונת בני הרבנים. אתה הבן של הרב... מה זה הבן? אני בן אדם בפני עצמי, מה זה אני הבן של? אני בן אדם בפני עצמי, אני בן אדם, גדלתי, בניתי את עצמי, למה אתה... אתה הבן של זה, מה זה קשור? לא, זה נחמד שאני הבן של, אבל אני בן אדם בפני עצמי, לא? לא, זה לא ככה. הבן אדם הוא בנה בפני עצמו, אבל יש אנשים שבאמת מה לעשות? לא, יש אנשים שהם אולי בפני עצמם, בסדר? ויש אנשים שכל המהות שלהם בחיים זה שהם הבן של הרב עובדיה. סתם, אני נותן דוגמה על זה. מה הוא הבן של הרב עובדיה? הוא הבן של הרב איזה. הרבה, אצל הרב עובדיה זה לא עובד ככה, הבנים הם אדירים בפני עצמם. אבל
אבל לפעמים הבן הוא לא, הוא לא בפני עצמו, הוא לא בפני עצמו, אבא שלו היה כנראה משמעותי, ולכן שכשמדברים איתנו על זה, אז יש קבוצה של אנשים שמינו אותם, לקחו אותם, אבל הם, הייחוס שלהם כנראה מאוד השפיע, ולכן את השמות שלהם לא כתבו, ויש בן אדם שהוא משמעותי, אז למה יש כאלה שגם וגם? גם וגם, בסדר? הם משמעותים בפני עצמם, גם אבא שלהם היה משמעותי. מה? מראה שאומרת שהראיה לזה שנכנס מהתוכנות, נכנס לצדיק, זה שכאילו מייחסים את יתרון אליו, בעצם יש איזה קטע כזה שמייחסים, אז זה מעיד את זה שגם האבא היה צדיק, או יש איזה עוד איזה מאוד, כאילו שאומרים ששאול אומר בן ישי, זה כינוי של זלזול לדוד, אולי זה גם כן אומר משהו. נכון, נכון, מסכים, בסדר, הגיוני. למה זה חשוב לנו בחיים? זה אומר שבן אדם יכול להיות בפני עצמו, גם אם אבא שלו משהו משהו, הוא גם יכול להיות משהו משהו, וגם יש כאלה אנשים שהם לא משהו משהו, אבל אבא שלהם היה כן משהו, ולפעמים מה לעשות, תראו גם היום, שכל מיני אנשים מקבלים תפקידים, למה? בגלל שאבא שלהם. נכון, יש כאלה דברים? מה? לא יכול להיות, זה רק היה פעם, היום זה כבר לא. בסדר? אז זה הסיפור של השמות, ולכן ככה התנ"ך מדגיש לנו, ובאמת יש כל מיני שמות שמוזכרים להם, החילול אנחנו מכירים אותו, חושה ערכי אנחנו מכירים. זה לא בטוח, אבל התנ"ך הוא נוטה, כאילו אם יש שם, אז כנראה זה אותו שם. זה לא מוכח, זה לא בטוח, פרשנים לפעמים מתחילים לעשות כל מיני נצים לסיים זה, אבל בדרך כלל אם כתוב את השם, אז זה כן. יש שמות שהם שמות שושלתיים שהם חוזרים על עצמם. בסדר? למשל שמואל, זה שם שמופיע כמה פעמים אותנו. בסדר, אבל אם לא כתוב, וזה גם הגיוני, כי חושי היה באותה תקופה. וזה הגיוני גם שהכניסו אותו. למה? כי חושי, מה הוא היה? מי חושי? מה היה חושי? ראי המלך. מה? ראי המלך. הוא היה ראי המלך. בסדר? אז זה הגיוני שעוד מעט תראה את הרמב״ם, מה הרמב״ם אומר על זה, זה הגיוני שהכניסו אותו לסיפור. אבינדב אולי גם קשור לאבינדב בגבעה. מה? אבינדב בן אבינדב בארבע. אולי. הרב, נציבים זה שליטים אומרים? אנחנו אמרנו שיש הבדל בין ניצבים לבין, נציבים לבין ניצבים. יש נציבים, אני לא מתבלבל, רגע, שנייה. ניצבים, סליחה, ניצבים זה אלה האחראים על לכלכל את המלך, לדאוג לו כלכלית. ויש נציבים, כן, נציבים זה אנשים שאתה ממנה אותם לשלוט על עמים אחרים. בסדר? זה שליטים צבאיים. בהכרח על עמים אחרים? כן, בהכרח על עמים אחרים. תמיד, יונתן הוא מכה את נציב פלישתים אשר בגבע. יש בגבע. יודעים איפה גבע? עושים לירושלים, יש את המנהרה שנכנסת כזה מתחת, למעלה יש את היישוב גבע, באותה תקופה ששאול מולך פה בארץ, יש נציב פלישתים בגבע, בסדר? ממונה מטעם השלטון הפלישתי בגבע, מה הפלישתים עושים בגבע? שולטים על הארץ, אז הם עושים נציבים כדי שהם ישלטו, נציבים שלטוניים, ביטחוניים. שתי פרטים שלא הזכירו פה, השתי פרטים שלא הזכירו פה, זה כמו שכתוב בפסוק י' א', ש... בן אמינדב וכל זה, תפת בת שלמה הייתה לו לאישה, ובפסוק תדבר, כמו שאמרנו, גם הוא לקח את בוסמת בת שלמה לאישה, זה אותו דבר? תסתכלו בפסוקים מ-א' ותדבר, זה אותו דבר? לקח והייתה, מה ההבדל בין לקח לבין הייתה? מה? יכול, אפשר להגיד הביאו לו שהוא לקח, עוד אפשרות? מה? נכון, זה קשה. הלאה, עוד הסבר. היה קודם, קודם קיבל את התפקיד. יפה, האם אפשר להגיד, כי להגיד לקח זה קצת נראה לי לא הגיוני. בן אדם חטף את הבת של המלך אז הוא ימנה אותו? לא מסתדר, אבל באמת ההסבר הזה, תגיד עוד פעם. קודם כל, קיבל את התפקיד, ואז בגלל זה הוא קיבל את הבת של המלך? יפה. או שבגלל שהוא קיבל את התמלך, בגלל שהוא התחתן עם בת המלך. את המלך הוא קיבל את התפקיד. יש אנשים, יש אנשים בעולם, שהם מקבלים תפקיד, ואחרי שהם מקבלים תפקיד, אז הם מקבלים את בת המלך. בסדר? יש אנשים כאלה, ויש אנשים הפוך. הם התחתנו עם בת המלך, ואז מה? זכות זה המלך נתן להם תפקיד. יש שם כאלה דברים? גם לא כנראה. בסדר? אז זה התנ"ך לא סתם דוקר לנו את הנקודות האלה. לפעמים הבן אדם מכניס את המשפחולוגיה. שאלה, זה טוב להכניס משפחולוגיה, אם נגיד האדם הוא עכשיו מלך, זה טוב להכניס את החתנים שלו וזה. זה טוב להכניס את החתן? למה? כי
מה? הוא לא ימרוד בך, הוא נאמן. מה? נאמנות, בסדר? ועוד דבר, גם אם אתה מכניס בן אדם ואתה נותן לו את הבת, אז עוד פעם אתה יוצר אצלו עכשיו נאמנות, בסדר? הוא אמר שהבנים של דוד המלך. נכון, היו דוגמאות גם הפוכות. זה לא תמיד, לא תמיד ערובה. זה לא תמיד ערובה שזה מה שיקרה, אבל בדרך כלל משפחה... והוא לא שם בן שלו. מה? גם לא שם בן, הוא שם את החתנים שבדרך חתנים זה יש יותר זהירה כזאת, בסדר. גם זה יש הפוך. בן יש צד שהוא רוצה. בן יש צד שהוא רוצה למרות באבא, בחתן אולי זה. מה, כן. הייתה לו לאישה זה קודם מונה ואז יצא לאישה? הייתה לו לאישה זה, יש, תפת בת שלמה הייתה לו לאישה, היא כבר הייתה, בסדר, ואז הוא התחתה, ואז האמינו אותו, וגם הוא לקח את בוסמת אחרי שהוא קיבל מינוי. אז הוא לקח את בוסמת בת שלמה לאישה. זה מתחבר, כאילו, גם הוא רק בן, בן. מה? בן של, לא... אין שם בתי, הוא רק לא בזה עצמו. מי, על מי אתם מדברים? על בן אדב. על בן אבינדב? יפה, נכון, נקבל, יפה. הלאה, התקדמנו, אנחנו עוברים? כן. כשמוזכר אצל אחימץ, מוזכר גם הוא לקח את בוסמת בת שלמה לאישה. זה קשור לזה הקודם, כאילו, ודאי. כאילו... ודאי, זה שאומרים גם הוא, בסדר? מה זה אומר? סוטה... תפל, כאילו? אפשר להגיד שהוא תפל, אפשר להגיד זה מקרה מספר 2. בסדר, גם הוא... זה שכיח כזה. זה, כן, זה, גם הוא התחבר מתוך הרשימה של 12, זה כבר נהפך להיות 2. גם הוא עשה את הדבר הזה שהתחבר משפחתית לזה. אני אתן לכם רגע דוגמה, תסתכלו רגע ב... ב... בפרק, כבר ראינו את זה, בפרק ג' פסוק א', אתם זוכרים? מלכים א', פרק ג' פסוק א', מה הוא עושה שם? מה שלמה עושה? והתחתן שלמה את פרעה מלך מצרים, מה הוא מרוויח בזה? קשרים פוליטיים. תנו לי עוד דוגמאות בתנ״ך שבן אדם התחתן עם בת של מלך. אחיו. אחיו התחתן עם? בת מלך צידון. עם בת, נכון. מלך צידון, כן, כן. בת את בעל מלך צידונים כתוב, בסדר. דוד, בת תלמי מלך קשור. בת שאול. בסדר? זה... החתונות האלה הן יוצרות דברים משמעותיים בממלכה, בסדר? אנחנו מתקדמים לרשימה הזאת, בסדר? מה יש לכם לדבר? דברו, קדימה. מה? מה לא פרופורציונלי? מה? שטחים. השטחים, למה אתה אומר שלא פרופורציונליים? כי מה? נפתלי ובנימין הם לא... נפתלי ובנימין הם לא אותו שטח. כמו שטח, הגודל. וגם מה, הוא קיבל את כל... מה? רגע, שנייה, אחד אחד. מה? גם בשטח... אז רגע, קודם כל שטח. בנימין זה נחלה מאוד פיצית, עוד מעט נראה את הנחלות. לעומת, למשל, נפתלי שהנחלה שלו ענקית. מה עוד? תגיד מה הדבר השני? מה? הפירוט. הפירוט שמה? הרפאים, בסדר? יש לנו פה RFI, ופה יש לנו טק, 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 טק. כי זה מחלק נחלה אחת לכמה. בסדר, מעניין למה? למה? למה כתבו לנו את זה, מה? למה לא עשו לפי שבטים? יש פה כאלה שעשו אותם לפי שבטים? בנימין, יששכר, נפתלי, בסדר? יש שבטים שאין פה. מה? יש שבטים שאין פה. RFI נניח, יש שבטים שאין פה, איזה שבטים אין פה? איזה שבטים אין פה? יהודה. שנייה, תעצור רגע, למה יהודה לא נמצא פה? מה? הוא הנציב של עצמו. אולי הוא הנציב של עצמו, עוד אפשרות. הוא לא משלם. פטור אותו. זה לא מצחיק. זה לא מצחיק בכלל. זה לא מצחיק בכלל. בסדר? בית שמש זה יהודה. איפה? בשתיים. בית שמש זה יהודה. זה גובל בדן. זה רק יהודה? דן. גם בסדר, בית שמש נמצאת גם פה וגם פה. בסדר? זה עיר גבול. מה עוד? זבולון. זבולון לא מופיע פה, נכון. מה עוד? דן. דן לא מופיע פה, מה עוד? גד. גד לא מופיע פה. גד? מה גד? אבות גלעד. איפה? ארץ הגלעד. מה? הגלעד זה דן. ארץ הגלעד, נכון? אבל שימו לב, יש לנו בן אדם אחד, על ארץ הגלעד, ארץ יכול מלך המורי ואוג מלך הבשן, בפועל כמה שבטים יושבים שם? 2.5 שבטים, אבל יש פה רק בן אדם אחד שאחראי על הסיפור הזה. גם בשש יש לו אחראי על חלק. מה? גם בשש הוא אחראי על חלק.
רמות גלעד, חוות יאיר בגלעד, חבר ארגוב, נכון, אז אולי... אז אולי זה מחולק לשתיים, בסדר. שמעון. מה? שמעון. שמעון לא מופיע פה, נכון. למה, איפה שמעון, איפה נחל של שמעון? בלעד בתוך יהודה, בסדר? מה זה אומר המיקום? מה זה מיקום? מה זה אומר? לא, כאילו, שם הם גרו, שם הם משם הביאו את האוכל, מה? הם היו ממונים משם להביא אוכל, משם לספק אוכל. במשך חודש בשנה, משם הם צריכים לספק אוכל. חודש בשנה, לספק את האוכל של שלמה. כלומר, מכל המחוז הזה לקחת מיסים מכל ה... כן, לקחת אוכל מכל האזור הזה, במשך חודש לתת לשלמה. היה צריך הרבה לשלמה, דיברנו פעם קודמת, בסדר? אני רוצה רגע... בסדר, אז יש פה כאלה וכאלה, בסדר? יש כאלה, שימו לב... טוב, אני לא יודע אם זה... נפתלי זה נחלה ששבט, מחניים מה זה? עיר. עיר! מחניים זה עיר אחת. זה עיר משמעותית? איזה דברים קרו במחניים בתנ"ך? שימי בן גרה? לא. איזה דברים קרו במחניים בתנ"ך? יעקב אבינו. יעקב אבינו מגיע למחניים, זה הפעם הראשונה, מה עוד? התקלתי אתכם. לא אמרנו מה ש... לא אמרתי לכם שעושים חידון תנ"ך. מה? דוד בורח לשם, הוא בורח למחניים, יפה מאוד. ומרד אבשלום, מה עוד? קצת לפני דוד. כשדוד הולך בחברון, מה קורה במחניים? ישבושת. ישבושת, יפה, ישבושת מולך במחניים. זו הייתה עיר מרכזית, עיר משמעותית, אבל עזבו את זה רגע. מה, כאילו מה, עיר אחת, כאילו מה, איך זה יכול להיות? סליחה, ריבונו של עולם. עכשיו זה לא ריבונו של עולם, עכשיו זה קושיה על שלמה. בסדר, זה לא קושיה על ריבונו של עולם עכשיו. קושיה על שלמה. איך זה יכול להיות שאתה שלמה? אתה נותן למשל, אתה אומר, טוב, כל הר אפרים, או כל יששכר, כל... בסדר, ארץ גלעד, ארץ סיחון, מלך המורה ומלך הבשן, כל זה, זה מקבלים חודש, ואדם שממונה על עיר אחת הוא נותן גם חודש. איך זה יכול להיות? תכונים. מה? הם תכונים! מה לעשות? האם זה הגיוני? האם זה הגיוני אם נגיד היום היו מחלקים את זה, היום נגיד היו עושים כזה דבר. אז מה, אז היו אומרים, נגיד לכל יישובי השומרון, כל יוש. כל יישובי השומרון, נגיד היו אומרים יישובי השומרון זה מחוז אחד, גוש דן זה מחוז, זה מחוז מספר שתיים. זה הגיוני שמחוז, שגוש דן, שהשומרון ישלמו כמו גוש דן? לא. האם זה הגיוני, נגיד איזה עיר, איזה מקום בגוש דן, היית יכול להגיד, טוב, אני לוקח אותו להיות אחראי על חודש. הרצליה. הרצליה פיתוח, נכון? או סביון, או... נכון? יש כאלה, וואלה, אתה לא, אתה יכול לתת להם חודש. החבר'ה האלה תכונים. הרב, זה עניין של שטחים, לא? זה לא עניין של שטחים, אני מראה לך, זה לא שטחים. זה לא שטחים, אני מראה לך שזה לא שטחים. זה לא אני, זה ריבונו של עולם, בתנ"ך מראה לנו, זה לא שטחים. צריכים לספק כסף. כמה יבול יש? מה? כמה יבול יש? זה לא רק... כמה הם תכונים? כמה הם יכולים ש... מה, חסר כסף לשלומו? לא, אבל עדיין הבן אדם הזה, הבן אדם הזה צריך, הבן אדם צריך כל יום, ראינו איזה רשימה של דברים הוא צריך לתת, הבן אדם צריך לספק המון, עזוב רגע תכונים, בסדר? מעבר לתכונים, גם כמו שאמרנו פעם קודמת, אתה נכנס לרמי לוי, אתה לא מוצא את כל הספורה הזאת בבת אחת, אתה צריך איזה מקום רציני, שיש שם כמויות, אז יש מקומות שיש להם הרבה, אתה מגיע לשם, האנשים שם מפוצצים. אוכלים, הם לא רק אוכלים הרבה, יש להם גם הרבה, יש להם הרבה, ויש מקומות... יכול להיות שבגלל שיש להם כסף, אתה מוריד עליהם לקבוע, תמצאו. תמצאו, נכון, הכל טוב. אז אתה עובד ככה שעולה לפי... בדיוק, עולה לפי רמת הכנסה של בן אדם, זה הגיוני? הגיוני או לא? בחניים, שרשום מחניים הזה, כל אזור מחניים? לא, זה מחניים. זהו, יכול להיות... מה? כמו משום במחניים על פי ה... כתוב מחניים. יכול להיות זה נקרא את שם מחניים. אתה רואה שפה כתוב מחניים ופה כתוב נפתלי. לא, אסור, משום מחניים מה? מה? כל מקום משום בנפתלי, באשר בעל, באיזה שם, בעלבין, רק מחניים משום מחניים. שאלה טובה? לא יודע, לא חשבתי על זה. מחניים, לא, מחניים הזה, בדרך כלל מחניים הזה, בתנ"ך זה כמו שאומרים תל אביב, לתל אביב. לא יודע בדיוק כמה זה כתוב ככה, על זה לא, אבל לא היה לי זמן לעבוד על זה, אבל אני אשמח שתחכים אותנו, כן. אפשר באמת לומר שהעיר הכי חשובה במחוז, וכאילו יששכר, בנימין, כל המקומות האלה, לא היה איזה עיר חשובה שעליה נקרא המחוז, אלא די ידוע שקוראים לזה בנימין. וככה גם מחניים, הוא לא יודע באיזה שבט זה מחניים. אז הנה, אני אראה לכם עוד. נו, דבר. דבר, דבר. יכול להיות שבאמת קראו לכל האזור, השם העיר הכי חשובה, כמו ארץ ירושלים. אפשר. אבל עוד פעם, למה לא להגיד את כל האזור?
מחניים נמצא בעבר הרדן, בואו רגע נסתכל את המפות. אז בכוונה הבאתי לכם שתי המפות האלה, בסדר? זה מפה של השבטים, נכון? המפה של השבטים, וזה המפה של הנפות, בסדר? אני עוד פעם, זו המפה הכי טובה שמצאתי, היא לא לגמרי מדויקת, בסדר? היא לא לגמרי מדויקת, למה? כי פה תראו, תודה, של כוח, כי פה תראו מה הם עשו במחניים, זה נראה כאילו מחניים פה, זה כל האזור זה מחניים, המחניים זה הייתה עיר אחת, בסדר? זה הייתה עיר אחת שנמצאת פה ממש ליד הירדן, איך יודעים את זה? דוד, עוד מה? יעקב, שהוא מגיע עובר למחניים וישר אחרי זה הוא עובר, זה מעבר יבוק, בסדר? זה פה ממש לידינו. זה הייתה עיר קטנה, עיר מסוימת, הם פה עשו, הפכו את זה כאילו למין איזה מחוז גדול. אני לא מרוצה לגמרי מהמפה הזאת, אבל זו המפה הכי נורמלית שמצאתי. באמת מחניים לא היינו צריכים לעשות כזה דבר, מחניים היינו צריכים לעשות עיגול. בסדר? יש פה דברים שהם עשו טוב, נפתלי, אשר, בסדר? ועוד פעם, אתם יכולים לראות בעצמכם שזה לאו דווקא, בנימין אמרנו, זה רצועה כזאת קטנה. אבל אם תסתכלו רגע בשבטים, זה ממש לא לפי השבטים. תקחו, תראו, תסתכלו למשל את מנשה, מנשה זה כל התחום הזה, בסדר? מנשה זה כל התחום הזה. פה תראו, הפכו את זה לשלושה חלקים. בסדר? למה? כי כנראה... היה אפשר לחוק את זה משלושה חלקים. כל חלק היה יכול לספק חודש. בסדר? יששכר ואשר זה נחלות מטורפות, ונותנים בבת אחת, למה? כי זה אזור שמה יש בו בעיקר? ערים. ערים. אם יש ערים, אי אפשר לגדל דברים. בסדר? אז המקומות שפחות יכולים לספק, אז נתנו לכל המחוז, כל המחוז בבת אחת. בסדר? יש פה למשל את האזור מקץ. בסדר? זה אזור שזה לא כל גוש דן, זה חלק ממנו, חלק מכל גוש דן, אבל עוד פעם הוא השמיטו חלק והפכו אותו, למחוז. נפת דור היא גם, היא באמת היא חלק ממנשה, אבל עוד פעם, נפת דור הייתה מקום מאוד, מאוד יוקרתי, עד היום נפת דור, איזה עיר מרכזית יש בנפת דור שלנו? קיסריה. קיסריה. גם עקיבא גם. גם עקיבא, נכון, אבל יש שם את קיסריה ויש גם את חיפה, בסדר? זה, בקיצור, אז יכולים, הבנתם את הרגע. בסדר? אז זה לא זה, ודבר נוסף, יהודה. שים לב שיהודה, הם בכלל לא מקבלים שום דבר. לא יהודה ולא שמעון. מהסיבה מאוד פשוטה? מדבר. מה? מדבר. אפשר להגיד מדבר, כי זה לא הכל מדבר. שים לב, זה ירושלים, חברון, זה לא הכל מדבר. מדבר, דרומית לבאר שבע נניח אפשר להגיד זה מדבר. לא הייתה, לא היה שוב דרומית לבאר שבע בכל התנ"ך, גם לא בימי שלמה. מה יהודה? יש מדבר יהודה, אבל לא לתת להם בכלל. לא, הם לא מקבלים כלום. בעבר הירדן באותו אזור גיאוגרפי יש. מה? בעבר הירדן יש, נכון. עבר הירדן יש. מה? עבר הירדן יותר פורח. עבר הירדן מה? יותר פורח. נכון, עבר הירדן יותר פורח, באמת, נכון. אפשר יותר לדאוג שהוא ייתן. אבל בתקופת שלמה לא הגיעו דרומה? בתקופת שלמה הגיעו דרומה לא מבחינת יישוב. איך יודעים את זה? עם הסחורות. עם הסחורות. אבל הראיתי לכם את הגבול, דן ועד באר שבע. דיברנו על זה? לא דיברנו על דן ועד באר שבע? שנייה, רגע. זה, נכון, זה בהמשך. תסתכלו רגע בפרק K, בפרק שלה, פרק הבא. פרק הבא, פרק K, פסוק היי. פרק ה' פסוק ה', זה ימי שלמה, בסדר? וישב יהודה וישראל לבטח, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, רואים מה כתוב? מדן ועד באר שבע. דן ועד באר שבע, דן זה דן שבצפון, באר שבע בדרום, לא יושבים דרומית לבאר שבע מהסיבה מאוד פשוטה. אין מים. אין מים. אבל היה באילת, באילת היה עיר נמיל. זה לא מקום של יישוב, זה היה כמו נגיד היום, איזה עיר כזאת של פועלים. נמל הצף בעזה. נמל הצף בעזה. זה עיר של פועלים, זה לא אנשים גרו, אנשים לא גרו שם. מדן ועד באר שבע זה זורם לנו, שנגיע שם, אנחנו נעשה את הסקירה מספר שופטים, ימי דוד, ימי שלמה, דן ועד באר שבע, זה היה הגבולות של התנ"ך. אתה לא יכול לשבת דרומית יותר. היום עם צינורות של מים אתה יכול להזרים לשמיים ולהפריח את הנגב. פעם לא יכולת לעשות את זה. אין מים, אתה לא יכול לחיות שם. למה בבאר שבע כן יש יישוב? בירות מאיפה המים מתמלאים בבאר שבע? נחל גרר. מה זה יצחק? יצחק לא הביא את המים. נחל גרר ונחל חברון. חברון ונחל גרר זה נחלים שהם
לא נחלים שזורמים כל השנה, אבל כשיש שיטפון הם זורמים, נקבצים את המים בבאר שבע. תזכירו לי, לא תכננתי, זה לא היה בתכנון, שנייה, לא תכננתי, אבל תזכירו שנגיע לעידן ועד באר שבע, תזכירו לי, אני אראה לכם מצגת איך אספו את המים בבאר שבע ואיך אפשר היה לגור שם. בסדר, אני אראה לכם תמונות מהיום. זה ענך אולי? מה? זה לא, זה לא ענך הזה. אני אראה לכם את זה במפה, אתם תראו את הווים. התקדמנו, עוד משהו? למה יהודה ושמעון לא נותנים? למה הם לא נותנים? טוב, תסתכלו, יש לי שתי תשובות בדבר, בסדר? תשובה מספר אחת, תפתחו בשמואל א' בפרק, שמואל א' בפרק, זה התשובה שאני פחות אוהב אותה, זה התשובה הראשונה, זה התשובה שאני פחות אוהב, בסדר? אבל עוד מעט נקפוץ גם לתשובה הבאה. שמואל א' בפרק כף ב', שמואל א' בפרק כף ב', שמואל א' בפרק כף ב', שמה יש בפסוק ו', שמואל א' פרק כף ב' פסוק ו', שמואל א' פרק כף ב' פסוק ו', שמואל א' פרק כף ב' פסוק ו', וישמע שאול, שמואל א', פרק כ"ב פסוק ו', וישמע שאול כי נודע דוד ואנשים אשר איתו, זה היה תחילת המרדפים אחרי דוד, אז הוא קיבל מידע מודיעיני איפה דוד, ושאול יושב בגבעה תחת אשל ברמה וחניתו בידו וכל עבדיו ניצבים עליו. ואומר שאול לעבדיו הניצבים עליו, שמעון הבני ימיני, גם לכולכם ייתן בן אישי שדות וכרמים, לכולכם ישים שרי אלפים ושרי מאות. מה אנחנו מבינים פה ששאול עשה עם שבט בנימין? נתן להם שדות וכרמים ונתן להם? להיות מסביבות. להיות מסביבות, בעלי תפקידים, שרי אלפים, שרי מאות, נתן להם להיות מג"דים, מח"טים וזה. הלווים. מה? הלווים. מה זה? שיש בסוריה. אוקיי, אוקיי, בסדר. אז ככה זה עמדת במלאכה של שאול. אני לא אוהב להגיד את התשובה הזאת, כי מה שאני רוצה להגיד שאותו דבר קרה גם במלאכה של שלמה, ואני פחות אוהב להגיד את זה. בסדר? אפשרות מספר 2, זה תקפצו לפרק שלנו. מה, שהוא לא רצה כאילו לשים אדם מסביבו? לא, שהוא לא דאג, שהוא לא הכריח אותם לשלם לו כסף, להעביר כסף חודש בשנה. בסדר? היה מספיק אנשים אחרים שיכולו לשלם את זה, זה לא הייתה בעיה. הם היו מאוד עשירים באותה תקופה. והוא לא רצה לתת לשבט שלו. אבל אמרנו שבכל מקרה זה היה לגויים? לא, הכספים האלה זה היו אנשים מתוכנו. הגויים זה היה משהו אחר. זה היה פועלים שעובדים בשביל המדינה, אנחנו נראה את זה בהמשך. זה פה זה היה אנשים, זה היה... אמרנו שהנציבים הם שולטים על הגויים שבאותו? הנציבים שולטים על גויים. הניצבים, הם לא שולטים, הם צריכים פעם... זה ניצבים. ניצבים, נציבים שולטים על הגויים, ניצבים הם לא שולטים, הם פשוט אחראים כל חודש לגייס אוכל ולהביא אותו לשלמה. אני רואה לי היה כתוב שם בסביץ, ניצבים. עזוב אותם, אמרתי לכם, זה ספר חילוני. אתם רואים, הוא לא לגמרי מדייק, אבל זה הדברים הכי יפים שמצאתי, אז הבאתי את זה משם. יאללה, מה לעשות, צריכים שמישהו יוציא, מישהו תורני יוציא ספר נורמלי של מפות וזה, יעבור בצורה מסודרת על התנ"ך, יחקור וזה. יש אנשים שעושים את זה, אבל הם לא עושים איזה ספר. טוב, יש מישהו באופרה, קוראים לו פרופסור יואל אליצור. פרופסור יואל אליצור, הבן אדם הזה תורני. הוא יודע גם דברים לא תורניים, אבל הוא תורני מאוד. והוא עובד הרבה על כל המפות וזה וזה וזה, אבל הוא לא הוציא ספר מסודר בנושא. יש לו המון מידע אצלו, אבל הוא לא הוציא, אולי הוא הוציא. מי שמכיר אותו, אולי שידרבן אותו לעשות את זה. אנחנו, כשלמדתי לתואר ראשון, אז הוא העביר לנו קורס, ובאוניברסיטאות וזה, זה לא היה אוניברסיטה, מכללה ירושלים. היינו קבוצה מלון מורה, בשנה של הגירוש זה היה. אז למדנו אצלו קורס, והוא, בגלל שהוא מפוצץ, ובגלל שהוא מגיע מהאוניברסיטה, באוניברסיטה, אדם שלומד תנ"ך, מכריחים אותו גם ללמוד מקורות נוצרים על התנ"ך. להשאיר את המידע, להיות פתוח וזה, מכריחים ללמוד מקורות נוצרים. והוא, כשהוא לימד אותנו, אז הוא לימד אותנו גם את עיראת שמיים, וגם איזה. אנחנו, אילון מורה, באנו לראש חוג, אמרנו, הקורס הזה לא יהיה. אבל שפה יאמר, האדם עם ענווה גדולה,
הוא אמר, טוב, אם זה לא מתאים לכם, אז אני מוריד. אני אמר אתכם רק את הדברים של עירת שמיים וזה. והוא באמת, והסימסטר ראשון זה היה נורא. הסימסטר שאחרי שנכנסנו שם בראש קורס, אז בסימסטר ב' הוא פשוט מחק, הוא לא הזכיר בכלל, ממש, הוא הזכיר רק את ה... זה פשוט נורא. אני פעם אחת רציתי להיות מרצה באוניברסיטה באריאל, אז הלכתי להיפגש שם עם הרשת קורס, מישהי חבדניקית וזה, אם הייתי תקשיב, אם אתה רוצה, אתה תהיה חייב ללמד פה מקורות נוצרים. תודה רבה, להתראות. יאללה, בואו נתקדם. זה האוניברסיטה, מי שרוצה לחשוב ללמוד תנ"ך באוניברסיטה, שחשוב פעמיים. יאללה, בואו רק תסתכלו עוד כמה נקודות קטנות, בסדר? עוד כמה נקודות קטנות. יש לנו... מה? מה, אתה לומד באוניברסיטה? לא, אפשר ללמוד באוניברסיטה, אבל לא תנ"ך. אין בעיה ללמוד באוניברסיטה, אבל לא תנ"ך. תלמדו מקצועות חול באוניברסיטה, אבל לא תנ"ך. אפשר ללמוד מדעים, אפשר ללמוד כל מה שהוא זה, חול, לא ללמוד מקצועות של רוח. יאללה. אז בפסוק ח', בואו תסתכלו רק עוד נקודה, ואלה שמותם בן חור בהר אפרים, אז דיברנו על הבן, נכון? על הבן של, אני רוצה רגע להראות לכם את הרמב״ם. מה ההוכחה השנייה? מה? ההוכחה השנייה של הסיבה של... תשובה. לא אמרתי לכם? סליחה. סליחה, שכחתי להגיד לכם. תסתכלו, יש פה בפסוק י' ת'. בפסוק י' שם כתוב, בפסוק י' גבר, תודה רבה שהזכרת לי, גבר בן אורי בארץ גלעד, ארץ סיחון מלך אמורי ואוג מלך הבשן, ונציב אחד אשר בארץ. איפה הנציב הזה? בארץ. אז עוד מעט נראה, בסדר? אז אפשר להגיד שהנציב הזה זה הנציב של שבט יהודה, אבל עוד מעט נדבר על זה, בסדר? אז זה האפשרות השנייה. בואו תסתכלו רגע את הרמב״ם. הרמב״ם, נכון, דיברנו על בנים של וכולי, אז תסתכלו איך זה עובד מבחינה הלכתית. בסדר, לחבות? כשמעמידים רמב"ם מלכים ולחימותיהם, פרק א' הלכה ז', כשמעמידים המלך, משה כתוב בשם למשחה, שנאמר... טוב. הניח בן קטן, בסדר, המלך אחרי שמושכים אותו, הוא מניח בן קטן, משמרים לו המלוכה עד שיגדל, כמו שעשה יהודה ליואש, וכל הקודם בנחלה קודם לירושת המלוכה, והבן הגדול קודם לקטן ממנו, לכן אדוניה... רצה למלוך, זה היה גם משהו הלכתי, בסדר? הבן הגדול קודם לקטן ממנו, ולא המלכות בלבד, וזו הנקודה שלנו, לא המלכות בלבד, אלא כל השררות וכל המנויים שבישראל, היינו מצפים שמלך, אוקיי, מלך מאב לבן, אב לבן סבב. אבל הרמב"ם מחדש לנו שלא רק המלכות בלבד, אלא כל השררות וכל המנויים שבישראל, ירושה לבנו ולבן בנו עד עולם. כלומר, אם יש מישהו שהוא ראש המועצה, אז הבן שלו צריך לפי הרמב"ם להיות הממשיך. בסדר? ואם יש מישהו שהוא, אני יודע מה, שר לביטחון פנים. שר לביטחון פנים, אז הבנת גם שר לביטחון פנים. לא יודע, ככה זה צריך, לפי הרמב"ם, ככה אומר, כל השרות וכל המשך. למה? כי השליטים היום במדינת ישראל הם לא... נכון. אבל יש איזה תנאי. אז ברוך השם, ברוך השם שאנחנו עדיין לא מדינת הלכה ולא הולכים לפי הרמב"ם. מה? המשך המשפט זה ברור שיהיה... זהו, נכון, אז נראה את ההמשך. רגע, בוא נראה את ההמשך, אתה צודק. עצרתי לפני הזה. יפה. היה... רגע. לכן בנו הדולה. והוא, כן, יש תנאים, זה לא היה למאב לבן זה עובר בקלות. והוא שיהיה בן ממלא מקום אבותיו בחוכמה ובהירה. קיצר, אז אחי יהיה נתניהו. אז זה אתה אמרת, צריך שיהיה חוכמה וצריך שיהיה עירה, עירת שמיים, כמובן, בסדר? היה ממלא בעירה, אף על פי שאינו ממלא בחוכמה, מה עושים? מעמדים אותו חוכמה, בסדר? יפה, אז אף על מי שאינו ממלא בחוכמה, מעמדים אותו במקום אוויר, ומעמדים אותו, כי חוכמה זה דבר שהוא נרכש, אבל כל מי שאין בו עירת שמיים, אף על פי שחוכמתו מרובה, אין מממנים אותו למינוי מן המינויים שבישראל, בסדר? כי עירת שמיים אתה לא יכול, תהיה לבוא נלמד שנה שנתיים, נמלא לך את החסר ותהיה חכם. אז עירת שמיים זה צריך קודם, בסדר? זה צריך קודם, עירת שמיים בלי עירת שמיים זה לא עובד. ועוד דבר נוסף, זה הבן אדם האחרון שהרגע דיברנו, זה הדמות האחרונה, בסדר? בפסוק י' קבר בן אורי בארץ גלעד, ארץ סיחון מלך האמורי, ואוג מלך הבשן, הוא נציב אחד אשר בארץ. מה יש לכם להגיד על זה שנציב אחד אשר בארץ? איזה בעיות יש לנו פה? לא יודעים מה. מה? לא יודעים באיזה ארץ. לא יודעים באיזה ארץ. לא יודעים את השם שלו בכלל. למה? אז... מה? זה לא ולא. אולי זה לא ולא. רוצה שיש אחד יותר מדי? לא יודע, תספרו, תגידו לי אתם. אני
יש 13 או שיש 12? תספרו, תגידו לי כמה נציבים יש באמת. מה? מן הסתם 12? תספרו, תגידו. מה אתם איזה? תספרו, מה? זה לא קשה, אני לא אמרתי לכם עכשיו לעשות את זה. כמה? 12 פלוס 1. 12 פלוס 1, יפה. אז קודם כל, זה שאומרים לכם בתנ"ך, זה גם דבר מאוד חשוב, ששאומרים לכם מספר בתנ"ך, מה שכתוב בפסוק ז', ולשלמה 12 ניצבים על כל ישראל, אז תמיד יש אנשים שעוברים על הזה, וכתוב 12, אז מן הסתם, יש 12. תמיד שאומרים לכם מספר בתנ"ך, מה תעשו? תבדקו. תראו אם באמת יש 12, פה אין 12, יש פה 13. הוא נציב או ניצב? מה? נציב ואין ניצב. נציב, נציב, נציב. אה, שם כתוב... מה? נציב דפת של נציב. אוקיי, נכון, אתה צודק, נכון. אל תסבך אותי מלשון, אני לא עובר לחזק בתחום הזה. אבל הוא פה ברשימה. הנציב אחד אשר בארץ, בסדר? אין לו שם. אנחנו לא יודעים על איזה נחלה הוא מופיע, בואו תראו מה יש לגמרא במסכת סנהדרין, הוא אמר על זה, נציב אחד אשר בארץ, רב יהודה ורב נחמן, אחד אמר, אחד ממונה על כולם, ולכן 12 נציבים, רק אחד היה ממונה על כולם, אבל מה הבעיה בדעה הזאת של אחד אמר על זה? שיש כבר עזריהו. מי? עזריהו. עזריהו, נכון, אנחנו ראינו כבר, אנחנו ראינו שבפסוק ה' כתוב, ועזריהו בן נתן, אלא ניצבים. ניצבים. אפשרות מספר אחת להגיד שזהו? מנכ"ל בסדר. בסדר? לא, שזה אותו בן אדם. אותו בן אדם. בסדר? הלאה, אפשרות מספר שנייה, אחד אמר? חודש שיבור, מה עושים שיש עוד חודש? יש 12, אבל יש עכשיו אדר ב'. מי אדר ב', מי זה? טוב, אדר ב', המלך לא מקבל אוכל. זה לא עובד, צריך מישהו שזה. אז יש את הבן אדם הזה, שהוא, אבל עדיין, מה זה לא פותר לנו? איזה אזור? מי מספק? מאיפה הוא הביא אוכל? ומה? מה אמרת? מי זה? מי זה? למה שתגיד את הבן אדם? שיתו בן אדם, הבן אדם הזה ממונה על כולם. הבן אדם, כמו שכבר היה כתוב פסוק, הבן אדם הזה אחראי על חודש העיבור. אבל זה בעצם, למה זה יכול להיות אחד לחודש העיבור? זה בהכרח שלכל אחד. עוד פעם, מה? למה זה יכול להיות אחד לחודש העיבור? זה בהכרח שלכל אחד היה חודש העיבור? כן, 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 כן. איפה כתוב? בזין. חודש בשנה. ושלמה 12 ניצבים על כל ישראל וחלקלו את המלך ואת ביתו חודש בשנה. יהיה על אחד, לחלקל. תגיד אתה. תגיד אתה. הראשון מסתדר. מה? חמת למה הראשון מסתדר. הוא לא מסתדר. לא מסתדר. מה? בואו תקשיבו, אני הבאתי לכם את חזל, אבל קטונתי, בסדר, אני פה לא הייתי מכניס את עצמי בין שני הגדולים האלה, אבל יש דעה שלישית, שזה דעה שהיא תמיד מפרשת את פשט הפסוקים, והפרשן שעושה את זה זה אברבנאל, שהוא עושה תמיד עבודה פשטית ממש, הוא יודע, הוא מביא את הגמרא הזאת בסנהדרין, אבל הוא אומר שזה לא מסתדר, למה? מהקושיות שאנחנו אמרנו, אם זה נציב שהממונה על כולם כבר אמרנו, כבר אמרנו את השם, אז למה לא אומרים? למה חוזרים על זה בכלל? ואם אומרים כן, נגידו חודש העיבור, אז שיגידו מי הבן אדם, שיגידו על איזה תחום הוא אחראי. אז מה שאברבנאל אומר, שהבן אדם הזה היה ממונה בתחום, בתחום השלטוני של שלמה, כי ברגע שיש לך כל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה צרכים וזה, זה יכול לפגוע בכלכלה המקומית, כלומר בכלכלה של שבט יהודה. זה יכול לפגוע כלכלית. אם תנסו רגע לחזור לתקופה של אסתר, אז עשו שם 180 יום משתה לשרה ועבדיו, ואז עשו אחרי זה משתה למי? מי בשושן? לכל העיר. למה עשו משתה לשושן? כי אתם יודעים מה זה 180 יום, שכל מי שאתה כל הזמן רואה ברחובות זה הנשיא של זה, והקצין של זה, וזה, וסוגרים לכם את הרחובות, ואומרים לכם, טוב, היום אתם לא עוברים, למה? כי יש פה עכשיו איזה שר של מדינה שעובר, אז לא עוברים בזה, ועכשיו אסור לך להיכנס למכולת, כי יש עכשיו איזה מכובד שנכנס. זה מאוד קשה כשאתה נהפך להיות מקום שיש שם מרכז שלטוני. החיים משתבשים. מה עוד יכול להשתבש? המחירים יכולים להאמיר, כי אנשים בעלי תקציבים באים לשם וקונים דברים, בסדר? זה אנשים עם אמצעים וזה, אז בעלי המכולות, ואני אתן לכם רגע דוגמה, איפה יותר זול לקנות, פה במכולת או ברובע? כאן. למה ברובע? תיירותי כזה וזה. אנשים מרוויחים שם יותר. מה? אנשים מרוויחים יותר, אבל אנשים שנמצאים שם נפגעים. התושבים נפגעים, ולכן ממנים בן אדם שהוא יהיה ממונה
על זה שהמקום לא ייפגע, בסדר, לא ייפגע כלכלית. למה לא, רגע שנייה, למה לא אומרים את השם שלו? זה חסוי של... אפשר להגיד שזה חסוי, אפשרות מספר 2. מתחלף. זה מתחלף כל הזמן. תחשבו, שם יש בן אדם שהוא אחראי על חודש. פה זה מישהו שצריך כל הזמן לתפקד. אז בסדר? אז יש שחיקה, והאנשים מתחלפים וזה, אז מי, לא כותבים את השם. אז לכן כתוב לנו, בסדר? הוא נציב אחד אשר בארץ, לא כתוב איזה ארץ, זה ארץ השלטוני. לא כתוב מי הנציב, כי הנציב הזה אולי מתחלף, אולי הוא גם חסוי, בסדר? אז זה הפירוש של אברבנאל על הסיפור הזה, ולכן אמרנו שאולי גם שבט יהודה לא נתן, כי הוא מספיק סבל מזה שהשלטון היה שם, ואמרו לו טוב, שהוא לא ישלם. בסדר? חזק וברוך.